חבר'ה, אם אני מוריד את זאתי, אין דרך חזרה לצמרת. אנחנו ניקח ממנה חתיכה, כן? זה לא יחזור. אתה לא מחבק עצים, כן? אתה לא מחבק עצים. אז אתה יכול לא לעצום את העיניים. סבבה? בזהירות רק, תהיו צמודים כזה לקיר. חביבי. זה השלב הכי כיף של העבודה. שרשרת המזל. הנה השלב הכי כיף של העבודה. אתם רואים נגיד דבר כזה, הופ, וואלה. Hello, Wasim. Good day, Wasim. How are you? My friend Rega, bird, my millimala. Yani, min po, yani, yedim. Oh, yedim. Yedim. Udrub. Yazalme, what is this word? Udrub? I heard there is a word quite fascinating. חביבי. אין לחוט. אין לחוט קפה. יש מילה בערבית, תארת בדיוק את המצב הזה. לחוט. אודרוב. אודרוב.